אוקיי, שלום לכולם. במצגת הזאת אני הולכת להציג איך פותחים בלוג במערכת מודל החדשה. אז במשאבים, בתוך כל יחידה יש לנו הוספת משאב או פעילות, וכאן יש לנו כל מיני משאבים שאנחנו מכירים במודל, ויש לנו את עניין הבלוג. פה יש את הסבר על הבלוג, תוכלו לקרוא בזמנכם החופשי. אומרים לו בהוספה, ואז נותנים לבלוג שאנחנו רוצים כותרת, כתבות בתחום שיתופיות בהוראה. אפשר לכתוב הסבר במטלה, מה אנחנו מצפים, מה אנחנו רוצים מהסטודנטים. אני אכתוב משהו פשוט כרגע, ואחרי זה נמשיך. ויש המון אפשרויות לבלוגים שאפשר כמובן לבחור מהם. אני לא אכנס לכולם, אבל מאוד חשוב פה לשים לב אם אנחנו רוצים שהסטודנטים יעלו קבצים או לא יעלו קבצים, מה הגודל של הקבצים שמותר להם לעלות לבלוגים, מה המספר שלהם, של הקבצים, ומאוד חשוב גם כן נוכל לציין את הדירוג ואת הציונים. ופה גם אני רוצה להראות את העניין של השימוש בקבוצות. ויש לנו פה בהגדרות כלליות, אם אנחנו רוצים שהבלוג יהיה אחיד לכל המשתתפים בקורס, או שאנחנו רוצים שזה יהיה בקבוצות או נפרדות או נראות. קודם כל צריך ליצור את הקבוצות בקורס, ואחרי זה לבחור אם אנחנו רוצים שזה יהיה בקבוצות. אם זה נפרדות, זאת אומרת כל קבוצה תעבוד בתוך הבלוג, ורק הם יראו את התכנים של הקורס שלהם, ואם זה נראות, זאת אומרת הם יכולים לכתוב, אבל גם כן לצפות ולראות מה האחרים כותבים. אז אני בוחרת למשל בנפרדות, ואז שומרים, אפשר לשמור ולהציג את הבלוג שלנו. הבלוג יהיה גם כן בתוך האתר. אם אנחנו חוזרים לקורס, לדף הראשי שלו, איפה שיצרתי את הבלוג, כמובן נוכל לראות אותו. ואז הבלוג נמצא שיצרתי כאן, ובזה אנחנו יכולים להזמין את הסטודנטים להמשיך ולהשתמש בבלוג.